סקר שערכתי יחדיו עם פרופסור תמר הרמן, הסקר התשיעי בסדרת סקרי חרבות ברזל שאנחנו עושים, למעשה מה-15 באוקטובר. אנחנו מנטרים, בודקים מה עמדות הציבור הישראלי במגוון של סוגיות, ואכן אני מבין למה פתחת בנקודה שאיתה פתחת, זה לא מפתיע. כי באמת אחד הממצאים מעבר, אנחנו יכולים לדבר על הרבה נקודות פה וננתח אותם, אני מאמין שניכנס אליהם, זה באמת הסיפור הזה. של ביחד ננצח. כן, אתה יודע, אנחנו רואים את הסטיקרים, אנחנו רואים את זה בפינת המסכים בטלוויזיה, זאת הסיסמה. תפרק לנו את זה רגע. אנחנו רואים את זה גם הרבה ברשתות החברתיות, רואים את זה בכל שלטי חוצות, שכל עירייה מוציאה, כלומר אי אפשר להתחמק מהדבר הזה, ואני מבין למה הוא קיים. כי באמת אירועי השביעי באוקטובר יצרו איזושהי תחושת ביחד, תחושת אחידות, לכידות בחברה הישראלית, לכידות המטרה, הבנת הצורך, מלחמת אין ברירה. אולי זה גם מתקשר לסיום השיחה שלך עם פרופסור יגיל לוי, של אין סרבנות, כי זה קשור גם להבנת המלחמה הזאת והחשיבות שלה, ומאמין שזה גם עוד פרמטר שמוריד את הסרבנות. אבל, ויש פה אבל גדול, ככל שאנחנו מתרחקים מהשביעי באוקטובר, אנחנו כבר 3.5 חודשים אחרי היום הנורא הזה, וככל שהמלחמה מתארכת, ועולים גם חילוקי הדעות, חילוקי הדעות שהם לא רק פוליטיים בתוך הכנסת ובתוך הממשלה, הממשלה קצת פחות, קצת עם המחנה הממלכתי, אבל בתוך הכנסת בעיקר, ואנחנו רואים אותם גם ברחובות המדינה. אנשים חולקים מגוון של עמדות שהן כמעט שונות לחלוטין בכל שאלה שאנחנו שואלים. ואם בהתחלה ראינו עמדות דומות, אז אנחנו רואים פערים אדירים בין השמאל, המרכז והימין בציבור היהודי, בין היהודים לערבים, באשר למה צריך לעשות. לדוגמה, דיברת על האם לחקור את המלחמה, מתי לחקור את המלחמה, אז בשמאל יש שיעור מוחלט כמעט, 82% אומרים, עכשיו צריך לחקור, לא להמתין, להתחיל לחקור את האירועים האלה. אז רגע, דוקטור רנבי, בוא נעבור על חלק ממה שבדקתם, כי יש שם באמת נתונים גם משמעותיים וגם מרתקים. בוא נתחיל ברשותך עם העמדות לגבי עסקת חטופים. נדמה שזה באמת השיח הלוהט ביותר, ובאופן כמעט מפתיע, גם מאוד מאוד מקוטב. מה אתם מגלים שם? אנחנו שאלנו שאלה שהיא מאוד ברורה, והאיש אגידו אפילו קצת קיצונית. האם אתה תומך בשחרור כל החטופים, ומצד שני, שחרור כלל האסירים הפלסטינים, כולם, והפסקת הלחימה. אז בכלל הציבור, אנחנו רואים ש 60% מתנגדים לעסקה הזאת, ושיעור התמיכה הוא נמוך בהרבה, הוא משהו כמו 39%. וכפי שאתם מציגים על המסך עכשיו, הפערים הגדולים זה בין המחנות הפוליטיים השונים. בימין רק רבע, כפי שאפשר לראות, תומכים בעסקה. הנה, רק נגיד לצופים, ואתה התחלת, מה שאנחנו רואים עכשיו על המסך, בגרפיקה, זה את מי שאמר כן, ונכון שישראל תסכים לעסקה. בבקשה, אור, תמשיך. בימין רק רבע תומכים בעסקה, ובמרכז כמעט חצי, ובשמאל כבר מדובר ברוב של תומכים, כלומר, מדובר על השמאל יותר מפי שניים מהימין תומכים בעסקה מעין זו, וזה גם משפיע על השיח הציבורי, אנחנו רואים אותו גם בהפגנות, רואים אותו ברשתות, כלומר התפיסה היא כמעט הפוכה לגבי האם צריך לעשות עסקה, איזה צריך לעשות עסקה, הפוליטיקאים, השרים מתייחסים לסיפור הזה, וכל אמירה ישר יוצרת תגובות נגד חריפות מאוד מכל צד שהוא. כן. דוקטור אנבי, בוא ניגע בעוד נושא. יש כבר עימותים בין הממשלה לבין צהל, ראינו עימותים בין השרים לבין הרמטכ"ל הרצי הלוי, ראינו ביקורת על צוותי חקירה שהקים הרמטכ"ל, ראינו את מבקר המדינה שמבקש. אותם היום. כן. אתם בדקתם מה חושב הציבור על תפקוד הצבא ועל תפקוד הקבינט. מה התוצאות שאתם מקבלים? אז צריך להגיד משהו, תופעה שאנחנו רואים אותה לכל אורך המדידות שלנו מהשביעי באוקטובר, ולמעשה אני אגלה לך סוד, ראיתי אותה גם בבדיקה שעשיתי מול מדידות ממלחמת, לאחר מלחמת יום הכיפור, במדידות שעשו. צהל זוכה לאימון אדיר בציבור היהודי, וגם בערבי, אבל בעיקר בציבור היהודי, לכל אורך הדרך. וזה למרות המחדל, למרות הכישלון הברור של השבעה באוקטובר. נכון מאוד. אז ממש ישר אחרי שביעי באוקטובר ראינו קצת ירידה באמון בצמרת צה"ל, אבל גם היא עלתה אחרי זמן קצר. אבל כל שאלה שנוגעת לצבא, ופה אנחנו רואים את הדוגמה מהסקר האחרון לגבי תפקוד כוחות צה"ל, אז הציבור הישראלי חושב שהוא מתפקד מצוין, 88.5%
בקרב היהודים, זה שיעור גבוה מאוד שנותנים אמון בתפקוד המקצועי של, של צה"ל. אבל הסיפור נמצא פה, כפי שרואים בגרף מולנו, בפער ביניהם. כלומר, מול האמון הגבוה בצה"ל, רוב הציבור הישראלי לא נותן את אותו אמון לתפקוד הדרג המדיני. קבינט המלחמה שמורכב מראש הממשלה ובני גנץ ואייזנקוט, מזוכה לתמיכה הרבה הרבה יותר נמוכה, רק 46% חושבים שהוא מתפקד בצורה טובה. וגם שם, דוקטור, יש את החלוקה ימין ושמאל, זאת אומרת, הימין ייתן אולי ציון גבוה יותר לקבינט, כי הקבינט הזה בכל זאת מזוהה עם ממשלת נתניהו, והשמאל ציונים נמוכים יותר? בדיוק אותו דבר, זה מה שאמרנו, אין ביחד. השמאל נותן ציון גרוע מאוד לקבינט, חושבים שהקבינט מתפקד בצורה לא טובה, בימין יש רוב שנותן ציון טוב, ושוב, המרכז נמצא חצי-חצי, גם אם מדברים על מרכז, אז חלק מהמרכז נמצא, הוא חלק מהקבינט הזה, המחנה הממלכתי, וחלק, לדוגמת יש עתיד, הם מחוץ לקבינט, אז אפשר להבין את הפיצול הזה במרכז, אבל חשוב להגיד שבצד של הצבא לא ראינו פערים כאלה, או שמסתכלים על הצבא, לא משנה אם אתה שייך לימין, למרכז או לשמאל, כל המחנות הפוליטיים נותנים אמון רב, חושבים שהתפקוד של צהל הוא טוב מאוד. טוב, אנחנו מתקרבים לסוף השיחה שלנו, אבל חייבים לדבר על המונח שאתם בדקתם, חוסן לאומי. מי לא זורק את המונח הזה לאוויר? חוסן לאומי, המשמעויות, מונח שגם קשה קצת להגדיר אותו, ומטבע הדברים הוא גם קצת פריך. מה אתם מגלים? נכון, כתבנו גם בסקר כדי קצת להסביר חוסן לאומי, או איך שקוראים לזה, יכולת עמידה. אז יכולת עמידה של הציבור הישראלי, התעוררנו לבוקר נוראי בשביל לאוקטובר, אבל כבר שבוע אחרי, אתם רואים לפי הנתונים, ראינו שרוב גדול מהציבור היהודי, וגם בערבי, רוב לא נמוך בכלל, חושבים שהחוסן של החברה הישראלית הוא גבוה, ולא משנה מה עובר. התקפות עבריות, מידע על החטופים, כולל לצערנו, פגיעות המיניות שהיו שם, והרוגים שאנחנו לצערנו נתקלים ביותר מדי, והותר לפרסום, ועברו כבר 3.5 חודשים, ועדיין החוסן מאוד מאוד גבוה. ושוב, אני אקח כרגע צעד אחורה, ושוב אני אתחבר לשיחה הקודמת שלך עם פרופסור לוי, שאם אתה זוכר את מלחמת לבנון השנייה, דווקא לא הראשונה שדיברתם עליה, התחלנו בתחושות לחידות גבוהה מאוד, וחוסן גבוה מאוד, בתחילת המלחמה שם באמצע יולי 14. כשעבר חודש, ראינו שינוי דרמטי בדעת הקהל, ירידה גדולה מאוד, באמון, בהנהגה, וחוץ מזה גם ביכולת עמידה של הציבור הישראלי, וקרואות לסיום המלחמה והסכם, זה דברים שאנחנו לא רואים היום. כנראה, בגלל האופן בו התחילה המלחמה הזאת, זה מה שמאפשר ומשמר לצערנו, האופן שהתחילה, את התחושה שזאת מלחמת אין ברירה, והציבור עומד מאחרי הלוחמים, וחושב שזאת מלחמה מוצדקת, למרות ששוב, המחירים הרבה יותר גבוהים, ואין מה להשוות אותם, כן. ו-150,000 אנשים גם איבדו את בתיהם, ועדיין נתונים כאלה הם מבחינתי כחוקר, לא פחות מדהימים ומאוד מעודדים למי שמנהל את המלחמה.